עמוקים בסוגיות רגישות של מפגש בין עולמות, בין עולמות מגדריים, בין עולמות זהותיים, בין עולמות תרבותיים, עוסקים בכל הסוגיות הרגישות האלה, וכדי להביא את התוצר האידיאלי של באמת שילוב אולטימטיבי בלי שום הפרש, בלי שום הבדל, צריך לייצר תנאים נוחים. והתוכנית הזאת מהותה לייצר תנאים נוחים לכמה שיותר חרדים בסיום התהליך להשתלב בלי ספק בארגונים מעורבים, בלי ספק ללא הפרדה מגדרית, ולבוא ולא להבין מי הוא קהל היעד, או מה צריך לעבור כדי להיות מסוגלים לעשות את זה, זה בין עברות לטיפשות. כן, אני חושבת שיהיו עוד כמה אנשים שימשיכו להיות חמים על השופטים. בית הדין לעבודה נענה לעתירה של שדולת הנשים. והקפיא קורס צוערים של משרד החוץ שנועד לשילוב חרדים במגזר הזה, החליטו לעשות הפרדה, קורס אחד לגברים חרדים וקורס נפרד לנשים. זה הדרה, אפליה, הסללה, החפצה, תלמדי לבשל, תסרגי מה שתפסיקי לנג'ס לבית המשפט. ובית הדין קבע שהמדינה חייבת לשלב לפחות 10 נשים בקורס לחרדים, או שהם יקפיאו את הקורס. תגובתך, מר פויר. מצוין. טוב מאוד. כן. כן, טוב מאוד. כי הדבר הזה של השילוב נשים בחברה החרדית, זה חשוב מאוד. הרי גם אם לא היו משלבים נשים. אבל יש קורס לנשים. שנייה. גם אם לא היו משלבים נשים. אז החרדים הקדושים היו גומרים את הקורס, ואז מה הם חושבים לעצמם? אבל יש קורס לנשים. אבל יש קורס לנשים. לא צריך קורס לנשים. ולא צריך קורס לגברים. זה בדיוק העניין. צריך ביחד. זה בדיוק העניין. רגע, דרור, אבל האם, אוקיי, זה ויכוח ראוי, אגב, גם אני חושבת, מלט התפקוד שלהם הוא יהיה תפקוד משותף, אני אומרת, אז בסדר, בואו נעשה שרה ציבורית, כולנו באולפן נגיד כמה זה לא בסדר, בית הדין לעבודה עכשיו קובע מי יהיה בקורסים של משרד החוץ, ואגב, אם הולכים על אלמנט של אפליה, במשרד החוץ יש הרבה יותר נשים מחרדים, אז למעשה הקורס הנפרד לחרדים זה אפליה מתקנת לחרדים. צריך להיות כנים, פה צריך לפחות להיות כנים, לא מפריע לכם שחרדים לא עובדים, לא מפריע לכם שהם לא מתגייסים, מה שמפריע לכם זה שהם חרדים. זה מה שמפריע לכם, שהם חרדים שמוכרים לחיות כמו חרדים. אוקיי, השלב הבא, גם שלי, גם שלי חרדים. בית המשפט יחליט שמותר להגיש בייקון ספציפית בקורס של החרדים, כי יש כאלה ששומרים יהדות אחרת, וככה זה יהיה. בסוף מה שמפריע לכם שהם חרדים. גלית רוצה, גלית. בבקשה. לך רגע. אגב, הייתי השבוע ביפו וקניתי חומוס, והמוכרת של היפו של החומוס קרא לי, ערוץ 20, ערוץ 20. אמרתי לה, מה? תפסיקו לצעוק כל כך הרבה. אי אפשר להבין אתכם. אני תמיד אומר, תפסיקו לצעוק. תפסיקו לצעוק. אז הנה אני לא צועקת ואני מדברת בניחותה ואומרת כך. אין כרגע סוגיה יותר אקוטית משילוב החרדים בשוק העבודה בישראל. אין כלום? אין. זאת פצצה מתקתקת. הריבוי הדמוגרפי של החרדים, אתם לא מבינים בכמה אחוזים הוא יותר גבוה ומואץ משל הציבור החילוני. לא ירחק היום שבו אנחנו 50-50. כדי לשלב אותם בתוך מעגל העבודה, אנחנו צריכים לעשות הכל, וזה מצעד האיוולת. גם הם צריכים לעשות משהו. זה מצעד האיוולת, כי פה עושים הכל. גלית, בבלגיה היו פותחים להם מסלול לחרדים. בברוקלין היו פותחים להם. החרדי הוא, כמו שיותם אמר, הוא חרדי, הוא תפוח, הוא לא לימון והוא לא אשכולית. התפוח יישאר לנצח תפוח. התפוח רוצה לעבוד. עם כל הכבוד התפוח שרוצה לעבוד. בשוק העבודה יש גם לימונים. תמשיך ככה, אתה לוקח תמיד עליו. הרבה מחברה, ויודע, גלית, אפשר שנייה? תודה. כמו ידידי, הוא גיבור על חרדים ופחות גיבור על ערבים. כלומר, אם היה מדובר בערבים... אם היה אתם ערבים, הייתי אומר אותו דבר. אני לא מאמין לכם. אתה מתווכח עם טיעון שלא עלה פה? אני אסבל שון רבים. אתה יודע מה, לא אתה. אז אני אומר על מדינת ישראל, כי מדינת ישראל, את אותו איחוד שהיא כופה על החרדים, היא לא עושה על הערבים. אני אגיד יותר מזה. הנחל החרדי, לפי אותו ראש, מחר תהיה עתירה שבו רוצים שבנחל החרדי יהיו גם חרדיות, יהיו חיילות. למה לא? שמה בית המשפט לא יקבל את העתירה, אתה יודע למה? כי פה אני רוצה להסכים עם חברי יותם זמרי, כי באמת רוצים לחנך פה את החרדים, לא רוצים שהם יתגייסו, הצבא לא רוצה אותם, ומספרים שרוצים בעבודה ושישתלבו. יש פה קבוצה שרוצה לחנך את כל השונים, שמדברים על סלח פה בארץ ישראל וכו' וכו', עדיין מתייחסים ככה לחרדים. תקבלו את החרדים כמו שהם, תכבדו אותם, אל תתנסו מהם. מה זה כמו שהם? כל מה רוצים? אל תתנסו מהם. יש קורס לבנות. לשלב את החרדים בעבודה זה לשלוט אותם. הם עובדים, הם עובדים. מה אכפת להם? הוא רוצה להיות בקורס עם עוד בנים ולא עם עוד. אבל הקורס לא נמשך למצח. נכון? אז מה? בסוף הקורס הוא נמצא. אז למה אתה מתעקש? לא, למה אתה מתעקש? כי ממילא הבת לומדת, והגבר...